כך נראית העיר שחוברה לה יחדיו ביום ירושלים. זוהי צעדת ריקוד הדגלים, בה השתתפו אחר הצהריים עשרות אלפי צועדים. הצעדה הזאת יצאה משכונת שייח ג'ראח לכיוון הכותל המערבי. במקביל לצעדה קיימו פעילי שמאל ותושבי שייח ג'ראח הפגנה בשכונה, הכותרת סולידריות למען האפרטהייד. פוטנציאל ההתנגשות הברור הזה לא איחר להתממש. בשטח מסתבר היום הזה הרבה פחות חגיגי כפי שהוא נפיץ, הרבה פחות מאחד כפי שהוא מפלג. אנחנו עוברים לציון יום ירושלים שנת תשע"א 2010. אירועי יום ירושלים מלווים מדי שנה מטבע הדברים בהקשר פוליטי. השנה החגיגות מגיעות כהמשך ישיר לביקורו המדיני של ראש הממשלה בוושינגטון. אנחנו רוצים לשמור על אחדותה של ירושלים ועל שלמותה בדברנו ומעשינו, משום שהיא עיר לא רק ירושלים של מעלה, גם ירושלים של מטה, ולא רק ירושלים של האתמול, אלא גם ירושלים של המחר. נתניהו אמר בדיוק את מה שחבריו בימין רצו שיגיד, וגם ראש העיר ירושלים ניר ברקת נראה מרוצה על רקע הדברים האלה. רבים בתוכנו, כך נראה, מסוכסכים עם ירושלים, משתוקקים כבר להסיר את העול, לנתק את המוסרות ולהיפטר מירושלים ולהשליך אותה מאחורי גבם. ואולי דווקא נושא ירושלים מאפשר לראות שההבדלים בגישות המדיניות בין נתניהו ליושבת ראש האופוזיציה לבני אינם כה משמעותיים. יש היום מי שמצרף סימני שאלה סביב ירושלים כבירת ישראל, ואין, אדוני היושב ראש, ולא צריך להיות ירושלים שלהם ושלנו, ואסור ולא צריך להפוך את ירושלים, סמל העם היהודי לדורותיו, לסיסמת בחירות. קודם לכן נערך בכנסת ציור לאורך תערוכה המציגה פרויקטים של בנייה ופיתוח בירושלים. זה פילנטרופיה, עירייה, מדינה, יש תקציבים? כן, יש, הוגדר היטב, אושר במרום. היום הוגשה במליאה הצעה לסדר בנושא הבנייה במזרח ירושלים ומעמדה העתידי של העיר על רקע יום ירושלים. חברי הכנסת מהשמאל דאגו להבהיר שלא יהיה מנוס בהכרה במזרח ירושלים כבירת המדינה הפלסטינית. מרוב שראש הממשלה, שרים בממשלה, חברי כנסת ועמותות ימין מנהלים תחרות מי יציר יותר נאמנות לירושלים, הם הורגים אותה בהצהרות אהבה וחונקים אותה בהצהרות האהבה האלה. אני חושב שיש משהו הזוי בעצם העובדה שמדינה מהללת את כיבושיה ומציינת את יום כיבוש כיום חג. שימו לב לתמונה הבאה. חברת הכנסת ציפי חוטובלי ניגשת לראש הממשלה. הפעם לא ממש קשה להבחין שמהנאום הזה היא מרוצה מאוד. חוטובלי מקדמת בימים אלה הצעת חוק שמעוררת סערה בכנסת, לפי השמות הערביים של השכונות בירושלים יאמרו בשמות יהודיים. לפני השם הערבי היה שם עברי, ולפני שסילואן הייתה סילואן היא הייתה כפר השילוח והייתה עיר דוד, ולפני ששייח ג'ראח הייתה שייח ג'ראח היא הייתה שכונת שמעון הצדיק. מהכנסת לגבעת התחמושת, שם נערך טקס שנתי לציון שחרורה של העיר במלחמת ששת הימים. אנחנו לא נחזור אחורה לעיר חצויה. ברצוני להודות לך, ראש הממשלה, על עמידתך האיתנה למען אחדותה ועוצמתה של ירושלים. אפשר בהחלט להגיע להסכם גם על ירושלים המזרחית. ראש הממשלה לא רוצה אפילו לשמוע על כך. יחד עם ראש העיר ירושלים המערבית ניר ברקת, שגם הוא מתנהג כמו פיל בחנות חרסינה ומצית אש בכל מקום. היום הזה לובה בהצהרות חגיגיות מצד אחד ובעימותים בשטח מצד שני. הדיסוננס הזה הוא רק דוגמה נוספת לכך שהעיר שאוחדה לפני יותר מ-44 שנים מפולגת אולי יותר מאי פעם.